ושלום גם לך, פני חנוכה, או אולי בעצם דוקטור דיגי דיגי. מומחית לדיגי דיגי ריפלקס. יפה, רופאת חלום במרכז הרפואי. אנחנו נשוחח על ביצוע הזרקות למפרקים של ילדים בשילוב ליצנות רפואית. נתחיל איתך, פרופסור מוזיאל, מה הסיבות שבגללן ילדים זקוקים לקבלת זריקות במפרקים? בוקר טוב, קודם כל. בוקר טוב. ילדים, דלקת מפרקים, אחד הטיפולים השכיחים והיעילים שניתן להם זה הזרקה של סטרואידים למפרק. בפעולה שכיחה, ואנחנו מבצעים אותה לעיתים קרובות. ומה הילד מרגיש בעת הפעולה של הזרקה? זו פעולה, זו דקירה, המחט חודר לתוך המפרק. פעולה דקירה היא פעולה כואבת, אז יש את הפחד, את החשש לפני הפעולה, והפעולה עצמה יש בה כאב קל, מדקירת המחט. זו פרוצדורה מאוד קצרה, אבל עם מחט כזאת ארוכה. לא, מה זאת אומרת קצרה? זאת אומרת, הפעולה עצמה היא קצרה, זאת אומרת, החדרת המחט, ההליך עצמו הוא קצר. אוקיי. אבל כל מה שנלווה מסביב מעורר חשש, פחד, חרדה אצל חלק מהילדים. ואת זה אנחנו מנסים להפחית בשילוב של גז צחוק עם ליצנות רפואית, שזה החידוש אצלנו. אז בעצם, מה הוא מרגיש, הילד, בעת הפעולה? זאת אומרת, הוא מרגיש את ה... הוא יכול להרגיש, הוא מרגיש דקירה. שכל אחד עם תחושת הכאב שלו חש את זה בצורה אחרת. אוקיי. אבל לפני שהוא מגיע לפעולה, ברגע שהוא שוכב על מיטת הטיפולים, יכול להרגיש... יש כאן איזשהו תהליך. תהליך של חרדה, הוא חושש, הוא לא כל כך יודע כמה זה יכאב וכו', ואז הוא חושש. אני רוצה להגיד לך שהבן שלי, בן 16, פוחד מסתם בדיקת דם או חיסון, אז זה... נכון, אז בגלל זה אנחנו מודעים, היום אנחנו מודעים עוד לנושא הכאב, ולכן משתדלים להפיג אותו במידה המקסימלית. באמת, מה מרכיב הליצנות הרפואית כאן? אז קודם כל זה באמת לפני כמה שנים, מספר שנים, פרופסור זאל פנה אליי והציע לי להצטרף אליו להזרקה שלא תחת הרדמה. יש, אני אישית כבר יודעת שההזרקה הזאת נעשית הרבה פעמים בהרדמה מלאה. באמת מה שייחודי פה באשפוז יום של מאיר, שהיא מתבצעת עם גז צחוק. ואז אין צורך להרדים את הילד, שזה מאוד מאוד משמעותי. אנחנו מדברים על הפעולה הזאת של ההזרקה. אנחנו עדיין מדברים על זה. כן, כל הזמן, אנחנו מדברים רק על זה. הרדמה מלאה. ילדים קטנים עושים את זה עם הרדמה מלאה. ילדים על גיל 5 יכולים לחשוב על האפשרות של סדציה, שזה לא הרדמה מלאה. כן, כן. הרגעה, טשטוש, אנלגזיה, ונעזרים בליצנות הרפואית. ופה בעצם מוצא להורים ולילדים לעבור את זה באמת בלי הטשטוש, והרדמה, ולעבור את זה עם גז צחוק, כמו ברופא שיניים, נכון. שזה משהו יותר קליל, נכון. והילד יכול להשתחרר מיד. אבל כל נושא החרדה תפס, בעצם תופס מקום מאוד נרחב כן. וקושי כן. אצל הילד בביצוע הפעולה הזו. אז מה את עושה? את מדגדגת? כן, קודם כל אני עושה בדיקת דיגי דיגי להורים. קודם כל שישמו, כי יש הרבה הרבה מתח מסביב. בטח. אבל באמת יש כמה מרכיבים. אחד, על מנת להביא את הילד רגוע אל מיטת הטיפולים, אז קודם כל, על ההתחלה, ליצן יוצר איתו קשר. כן? על מנת ליצור אמון בינינו, מאז שהילד ירשה לי להצטרף אליו לחוויות שהוא הולך לעבור כרגע. כן. אני הופכת להיות מין חבר למסע שלו. יאמר קודם כל לזכות הצוות שיש לו המון המון סבלנות, ורק כאשר הילד מוכן ויש אוקיי... כמה זמן זה יכול לקחת מן הצגה אז כזו? אז זהו, זה של שלבים. אז באמת השלב הראשון זה באמת ליצור את הקשר. אחר כך הילד נכנס לבדיקת מדדים חיוניים, משקל, כן. ולחץ דם וכו'. אבל זאת הזדמנות בשבילי להכיר לו את כל האביזרים הרפואיים שעומד לראות כן. בפרוצדורה עצמה. דרך זה את גם בונה משהו. בדיוק. נותנת עוד מימד משחקי עם האביזרים, והילדים ככה יותר רגועים. אז למי מתאים באמת ביצוע של הזרקות בדרך הזאת? באמת שזה מתאים לכל אחד. Okay. אנחנו מציעים את זה לכל אחד. מטבע הדברים יותר לילדים הקטנים, אבל אם פני פנויה וילד גדול רוצה... מה זה בעצם משיח את דעתו? אז, אנחנו, זה... כן. אז אחרי שבאמת עוברים את התהליך הזה, אנחנו נכנסים איתו לטיפול, ופה יש איזושהי עבודת מראה שפרופסור עוזיאל ואנוכי עושים ביחד. זאת אומרת, כשהוא מחטא את המקום, אז אני מרטיבה כי אני הולכת לעשות קעקוע. או, זאת אומרת, יש איזושהי השחת דעת שהיא גם רגשית, אבל גם תחושתית. זאת אומרת, שהוא גם עם הגז, וגם עם ההשחה שלי, וגם מבחינה תחושתית, ברגע שמתבצעת הפעולה הזרקה עצמה במפרק, אני במפרק השני עושה דברים אחרים, נוגעת, מתעסקת, ואז הילד מבחינתו עובר משהו אחר בכלל. ואז הוא אומר, החוויה. אוי, מה? נגמר? פרופסור עוזיאל תמיד אוהב לשאול בסוף. אנחנו, ברגע שמסיימים, שואלים אם אפשר להתחיל. כן. הוא אומר, אפשר להתחיל. אז הילד אומר, בסדר, אבל זה נגמר כבר.
אז אני ישר, אני יודעת, אני מדמיינת אותם שחובים כזה מתוקים. לגמרי. יש דרך אגב סרט על הפעולה שאפשר לראות אותו באתר של בית החולים. אוקיי. נכנסים לחטיבת הילדים, אשפוז יום, ואפשר לראות את, ניתן לראות את הסרטון, סרטון של 3 דקות, שמסביר על המהלך. במיוחד בשביל ההורים. יש ילדים שעוברים את הזריקות האלה, זה משהו שהוא... דלקת מפרקים יש בערך ל-1 מ-1,000 ילדים במדינה. זאת אומרת, וכמעט כל הילדים דלקת מפרקים, במוקדם או במאוחר, נזקקים להזרקה למפרק. כך שעוברים די 4 ילדים. טוב, אז מה נאחל? שיהיו בריאים. שיהיו בריאים, ושנצחק תמיד, נכון? כן, שאם צריך לעשות פעולה, לפחות לעשות אותה בכיף. לפחות נצחק, ושיעבור מהר. אני מאוד מאוד מודה לשניכם. טוב, תודה לך. תודה רבה.